שלום חברים, אני שוב פעם נמצא במרכז אצל מאיר. רציתי לצלם משהו קטן נוסף שהוא קנה. דיברנו על זה אז בסרטון הקודם קצת, אבל הנה בדיוק זה הגיע, הוא כבר שנה, ראיתי מזמן אצלו משתמש בזה. זה בעצם גוף חימום חיצוני, נקרא בנד סיליקון, כמו שאתם רואים, ממש על המזקיקה הלמביק שלו, שהוא 3 קילוואט, ואפשר גם יותר מ-3 קילוואט. אני חושב שכן. יש מצב, אה? זאת אומרת, אני כמובן ש... 3.5, יש גם 4. אני כמובן אשאיר לינק לחנות הזאת באלי-אקספרס. פשוט קונים באלי-אקספרס, כזה דבר עולה בסביבות $170. אז מה יש לנו? זה בעצם, כמו שאמרנו, בנד כזה, מין חגורה חיצונית. בפנים יש גופי חימום, כאילו. סלילים. סלילים, כן? סלילים של חימום. וזה מגיע עם בקרה, הנה תראו אותה פה. כרגע אתם רואים ZLCP-02, זה הדגם של הבקרה כנראה. מפה יוצא גם רגש, רגש טמפרטורה. זה הכבל של המקורי? לא, המקורי זה זה. המקורי זה היה כזה. הוא קטנצ'יק יותר, הנה, זה החתיכה. זה זה. כן, הוא היה פשוט כזה קצר, כאילו, כן? קצר מאוד, הבנתי. אז בדיוק הוא היה קצר כזה, נמצא כאן, ופשוט אין... לא היה לו טעם למדוד את הטמפרטורה של בנד עצמו, הוא רצה למדוד ב... יש לו כניסה לבצל מלמעלה מהמכסה. וזהו, כן, תראו, אתם מזמינים מה שצריך, איך מזמינים, פשוט נותנים גודל, זה יכול להיות יותר רחב, יותר גדול, ושזה יותר גדול זה יותר יקר כמובן, $170 זה... כמה יש לך פה? זה מיכל של כמה ליטר תזכיר? 50 ליטר. וזה בערך, אתה זוכר מידות בערך? זה 125. 125 סנטים. כן. על 260... 260? 1650. 1650, 50 מילימטר. כי אתם מבינים, הרי הוא לא ישר, אוקיי? אם מיכל ישר, היה אפשר פשוט באמת לקחת כל גודל שאין פה הפרעה מהברזים, מכל מיני יציאות. ואני עכשיו תכף אראה לכם איך זה בדיוק נסגר מאחור עם הקפיצים פשוט בסך הכל. הנה, מגיע לפה. שנייה, אני אעשה. תודה. פשוט שקע, הייתה שקע אמריקאית, הוחלפה לשקע ישראלית. זהו, זהו, אתם מכניסים לחשמל ופשוט הוא מראה פה טמפרטורה לפי זה, שאתם יכולים יותר ואחור. וסט, ואתה שם כאילו מה שאתה רוצה שהוא יעצור? כן, שיתקבע. שאפילו יתקבע. אם אני רוצה להשתמש עם הבזר הזה, כן. אני קובע אותו סתם דוגמה על 95 מעלות. כן, ואז הוא מתחבא פשוט. ואז הוא מגיע ל-95 מעלות ומתקבע. תראו, הכל פה מוכן ממש. או שאתם יכולים את הדבר הזה, כן, או שלהכניס לבקר שלכם, ואז שם גם להשתמש בכל חלק שאתם רוצים. זהו, בואו נראה איך זה בדיוק נסגר מאחורה, וחברים. לינק יש לכם, תצאו לדרך, אני חושב שזה טוב גם לנירוסטה, גם לנחושת, לא נשרף שום דבר, הוא מכניס לשם בפנים הכל, פשוט עם הפרי, עם כל הדברים, וזהו, צריך לנקות לפעמים, אבל זה פתרון מעולה, יכול להיות גם נוסף לגז. עכשיו, מה שנעשה פה, בגלל שהמיכל הוא עגולי, אז הוא קצת מפעיל בהתחלה את הגז, מפעיל את הבנד, ביחד מגיע לטמפרטורה רצויה, אחרי זה מכבה את הגז וממשיך עם הבנד. והכל ממש הוא במורדה ועלה של הטמפרטורה. בשאר אתם רואים מטפטף יותר מהר, מטפטף פחות יותר. וזהו. הנה ככה זה נראה מאחורה, תראו. פשוט יש פה קפיצים, ממש דברים הכי פשוטים. הנה חול וקפיץ. עכשיו חשוב, שימו לב, שאתם עושים מוקים מידע, שלא הגיע, מה שנקרא, מידה מלאה. אתם צריכים להשאיר עוד מקום לסגירת של קפיצה. נגיד, יש פה 4.5 סנטים, בגלל שהוא קונוס, כן, זה מיכל לא ישר. 4.5, 5.5 ו-6.5. אתם רואים, אז זה נמתח וזה נסגר, כאילו, אפשר לשחק פה. עכשיו, אחד מהחברים של מאיר הזמין, וזה הגיע כאילו ממש צמוד. כן, זה נמתח, בוודאי, בגלל הקונוס. אז הגיע צמוד, מה היה לו לעשות? כאילו, לחתוך הוא לא יכול, פשוט כבר הכל מוכן, אז פשוט סגר את זה. כאילו ככה, אוקיי? עכשיו נגיד במיכל הגדול שלי, של 55 ליטר, יש לי ברזים. אז יכול להיות שברז יצא לי פה, אוקיי? בדיוק בסגירה, שאני אסגור את זה מתחת לברז. זה אפשרי לעשות. זהו, מאוד פשוט. אין פה חוכמת. העיקר פשוט לקחת מידה טובה. זהו, להזמין וזה יגיע.
חיברנו אותו כדי לראות איך זה עובד. תראו, יש חוברת קודם כל שמגיע, הכל שם מסודר, ניתן לראות. באנגלית. באנגלית, אוקיי, בסדר גמור. עכשיו, כשמדליקים אותו רק, מופיע פה H. ה-H יש פה כמה מצבים, של 100, 150. עד 2 ו-3. ש-H3 זה עד 250 ואט. ויש 100, 150. תכלס אנחנו לא צריכים יותר מ-100 בכלל. 100 זה כבר רתיחה בשפילה. דיבור שלהם עוד. אבל נגיד איך רואים, לדוגמה שמים סט, הנה תראו, אנחנו כרגע שמנו אותו ל-110. ואפשר גם, הנה, 110 אפשר להוריד, אם רוצים, או לעלות. ואז קובעים, הוא עובד לפי הדבר הזה, הוא עוצר ברגע שאתם אומרים לו. זאת אומרת, אפשר לשים גם 70 וכולי. אם ניקח את זה סתם דוגמה, נתקע אותו פה, אז נתן לנו את הטמפרטורה יותר מהירה. שכמה שעכשיו, כן. בואו נראה, אז לאט לאט, נכון? עובד לא מהר כל כך. זהו, מאוד פשוט. עכשיו, כשהוא יגיע לטמפרטורה של 110, אז הוא יעצור. יעצור אותו. מצוין. נפסיק אותו. בואו נעשה את סתם דוגמא פחות, כדי שנוכל לדעת. ככה לאט לאט פה, אי אפשר ללחוד שהוא יתקדם לבד? זאת אומרת, לסחיק. כן. אז אמור לעצור עכשיו? ב-49. הופ, ראיתם, כמעט. נכבר, פה. ואז זהו. עכשיו הוא ירד, אתה גם כן מגדיר אותו כמה הוא ירד, 5 מעלות. כן. 6 מעלות, ידלק עוד פעם. עוד פעם. מצוין, אתה יכול ככה ממש לעשות גם בירה, אתה יכול כאילו לעשות את הצירות טמפרטוריות. מצוין. תודה, תרשמו לערוץ משקי לחיים ביוטיוב, משקי לחיים בפייסבוק, וקבוצה שלנו, הכנת אלכוהול ביתי, אלכוהול ישראלי, בפייסבוק. להתראות, ביי ביי.